איך אפשר באמת לסלוח למישהו שפגע בנו? יום כיפור, זמן סליחה וכפרה, אבל מה זה אומר לסלוח? הרי אי אפשר להעמיד פנים שזה לא קרה, אני נפגעתי. יש שלוש מילים נרדפות למילה סליחה. סליחה, מכילה וכפרה. והאמת היא שכל אחת מהן מגלה רובד נוסף למשמעות של סליחה. המילה סלח מורכבת מאותן אותיות כמו המילה חסל. חסל סידור פסח, לסיים. לפעמים יש לנו את ההרגשה שאנחנו לא רוצים לסלוח. למה שאני אסלח לו? אני נפגעתי. אם אני סולח, זה לתת לו לנצח, ואני רוצה שהוא ישלם. אבל האמת היא שאם אנחנו לא סולחים, אנחנו נותנים לכאב של העבר להישאר איתנו בהווה. לסלוח זה להחליט לשים סוף לכאב שמישהו גרם לנו. לחסל את הכאב, או מה שנקרא חלס. אני מחליט להתמקד בעתיד במקום להתמרמר על העבר. אנחנו אולי לא נהיה חברים של מי שפגע בנו, אבל אנחנו מחליטים להמשיך הלאה, ולא לאפשר לבן אדם הזה ולכאב שנגרם לנו לשלוט על החיים שלנו. מכילה זה כבר השלב הבא. מכילה פירושה לחפור מכילה עמוק לתוך הלב שלנו, לעקור את הכאב. אבל איך עושים את זה? איך אפשר להיפטר מן הכאב ולמחול? מכילה באה מהמילה מחול. לרקוד, לשמוח. דוד המלך משורר בספר תהילים, הפכת מספדי למחולי. הפכת את הכאב שלי לשמחה. זה עלול לקחת כמה חודשים, אפילו שנים. אבל מתי אנחנו נצליח לעקור את הכאב שנגרם לנו? כשנבין שמשום מה זה היה צריך לקרוא לי. הייתי צריך לעבור את זה. ובסוף זה אפילו היה לטובתי. אולי נורא נפגעתי כשפיתרו אותי מעבודה או כשמערכת יחסים נגמרה. אבל אחרי זמן מה, אני פתאום מבין שזה פתח לי חלון למשהו הרבה יותר גדול. אבל זה יותר. כי אם לא נוכל לשחרר את עצמנו מהכאב של העבר, אז האותיות של המילה מכילה זהות למילה מחלה. זה פשוט עלול להיות מסוכן. אנחנו פשוט מרעילים את עצמנו בכך שאנחנו סוחבים איתנו את הסבל לכל מקום שאנחנו הולכים. ואם נהיה עסוקים רק בלהאשים אחרים במה שקרה, אנחנו נהיה במצב של לחימה במקום מצב של מכילה, ושוב לא נוכל להתקדם. כפרה זה כבר משהו אחר לגמרי. המילה כופר, כופר נפש, פירושו שזה בא במקום זה. כפרה משיגים רק ששני הצדדים מעוניינים. אם ניקח זוג נשוי, ויש להם איזושהי מריבה קשה, ושני הצדדים מרגישים ממש פגועים, הם לא מסוגלים אפילו לדבר אחד עם השני. עובר יום, יומיים, והמרחק שנוצר פשוט כואב מדי. כל אחד מעוניין להשלים, אבל גם לבטא איך שהוא מרגיש. אז הם מחליטים לדבר. אתה יודע שאני ממש נפגעתי ממה שאמרת? הם מנסים להבין אחד את השני, הם מתנצלים, מתחילים לתקן את מערכת היחסים, והדבר המדהים הוא, כשהם מתפייסים, הם יכולים פתאום להרגיש יותר קרובים מאשר הם אי פעם היו. המריבה הוחלפה באהבה חדשה ועמוקה יותר, שלולי המריבה אולי לא הייתה שם. זה כפרה. זה מנקה את כל הכאב של העבר, כאילו שלא היה. הוא מחליף אותו עם אהבה איתנה וחזקה. אין יום הכיפורים מחפר עד שירצה את חברו. דווקא עכשיו, זה הזמן לחשוב ממי אנחנו צריכים לבקש סליחה. וגם למצוא בליבנו את המקום לסלוח לאלה שפגעו בנו. להתחיל את השנה החדשה נקיים וחופשיים. שנה טובה.